שלום חברים, וברוכים הבאים לחלק הראשון במדריך לבניית אתר וורדפרס. שמי גל, מהאתר wpsite.co.il. בחלק זה של המדריך נלמד כיצד להתקין את וורדפרס במחשב האישי. הדבר הראשון שנצטרך לעשות כדי להתקין את וורדפרס במחשב זה להתקין את התוכנה XAMPP. XAMPP. כדי להתקין את התוכנה נצטרך קודם כל להוריד אותה. כדי לעשות זאת, נרשום בגוגל את השם שלה, שוב, XAMPP, XAMPP, ונגיע לאתר הראשון שנקרא apacheandfriends.org. נגיע לאתר הזה ונחפש את התוכנה למערכת ההפעלה שלנו. סביר להניח שאנחנו משתמשים בווינדוס. נלחץ על הכפתור ונוריד את התוכנה. הורדת התוכנה יכולה לקחת מספר שניות. נשמור את התוכנה איפשהו במחשב ונתחיל את תהליך ההורדה. כאשר ההורדה תסתיים, נפתח את התוכנה. אם אנחנו משתמשים בגוגל כרום, נוכל ללחוץ בצד השמאלי על האפשרויות ולפתוח את כפתור ההורדות, או לחלופין ללחוץ Ctrl+J במקלדת. כאן נראה את רשימת ההורדות האחרונות שלנו, ונוכל לפתוח את התוכנה האחרונה שהורדנו. נפתח אותה על ידי לחיצה. התוכנה תשאל אותנו אם זה בסדר להמשיך כאשר מותקן אנטיווירוס. נגיד לה שכן. היא תיתן לנו איזושהי עזרה, נגיד בסדר, אוקיי. ונתחיל בהתקנה, Next. היא תשאל אותנו באיזה תיקייה להתקין. אני מעדיף להתקין בתיקייה D, XAMPP 1, 2, 3. אתם יכולים להשאיר את זה כברירת המחדל C/XAMPP. זה לא באמת משנה איפה אתם מתקינים את התוכנה. עם זאת, חשוב לזכור איפה התקנתם אותה להמשך הדרך. כאשר בחרנו את התיקייה בה נרצה להתקין את התוכנה, נלחץ על Next. בסדר, גם בעמוד הזה נלחץ על Next. פתח לנו הדף של ביטנאמי, זה לא משנה, נלחץ גם כאן על Next. ונחכה שהתוכנה תסיים להתקין. ההתקנה יכולה לקחת מספר דקות. בסיומה נראה שמסומן לנו ב-V Do you want to start a control panel now? ונלחץ על Finish. התוכנה מותקנת. זוהי XAMPP. כדי להתקין את וורדפרס אנחנו צריכים שתי רכיבים בתוכה, Apache ו-MySQL. נלחץ על Start ב-Apache, נאשר, ונלחץ על Start ב-MySQL, נאשר גם אותו. נראה שגם Apache ו-MySQL ירוקים. וזהו, אנחנו כמעט מוכנים להתקין את וורדפרס. הערה קטנה, במידה ו-Apache או MySQL מראים סימן אדום, כנראה שיש בעיה. בעיה מאוד נפוצה קורית כאשר XAMPP מתנגשת עם סקייפ. בעמוד בו הסרטון נמצא, באתר wpsite.co.il, מצורף סרטון נוסף בו אני מסביר מה עושים במקרה וקורית הבעיה הזאת. במידה ונתקלתם בה, אנא עצרו את הוידאו עכשיו וראו את הסרטון השני בו אני מסביר איך פותרים את הבעיה, ואז תחזרו לסרטון הזה. נמשיך במדריך להתקנת וורדפרס במחשב האישי עכשיו. אחרי שהתקנו את XAMPP, אפשר ללכת להוריד את וורדפרס. ניכנס לאינטרנט ונכתוב בגוגל וורדפרס. בעברית או באנגלית זה לא באמת משנה. בגלל שאנחנו ישראלים וסביר להניח שנרצה שהאתר שלנו יהיה בעברית, נוריד את וורדפרס בעברית. התוצאה הראשונה he.wordpress.org, וורדפרס בעברית. בצד שמאל יש את כפתור ההורדה. נלחץ עליו ונוריד את וורדפרס.
וורדפרס ירדה אצלנו למחשב. נפתח את קובץ הרר ונראה שיש לנו בתוכו תיקייה בשם וורדפרס. השלב הבא הוא להיכנס לתיקייה בה התקנו את התוכנה XAMPP. נקפל את הדפדפן. נלך למחשב שלי. נזכר בתיקייה שבה התקנו את התוכנה, במקרה שלי, בכונן D, XAMPP 1, 2, 3. ובתוך התיקייה של XAMPP נחפש תיקייה אחרת בשם htdocs. זוהי התיקייה שבה כל האתרים שלנו ישבו, האתרים שנמצאים במחשב כמובן. אני אחזור רגע תיקייה אחת אחורה ויצור לתיקייה הזאת, ל-htdocs, קיצור לשולחן העבודה. עכשיו אני יכול להיכנס אליה בקלות דרך שולחן העבודה שלי. את התיקייה מקובץ הרר של וורדפרס נגרור לתוך התיקייה החדשה של ה-htdocs. התיקייה הזו. התיקייה שבה יושבים כל האתרים. ועכשיו יהיה לנו בתוך תיקיית htdocs תיקייה בשם וורדפרס. נחזור לדפדפן. עכשיו נכתוב בכתובת של הדפדפן ב-URL address localhost/wordpress. הגענו לתיקייה החדשה שבה יושב האתר שלנו. שימו לב, רשמנו /wordpress בגלל ששם התיקייה אצלנו במחשב הוא WordPress. בואו ונשנה את השם הזה לשם האתר שלנו. לצורך העניין אני אקרא לאתר שלנו WP Demo, WordPress Demo, WP Demo. אם עכשיו אני אחזור לאתר ב-localhost וילחץ רענן, כמובן שהדף לא יימצא, כי שינינו את שם התיקייה. נצטרך לשנות את הכתובת ל-localhost/WP Demo. אוקיי, אז זהו מסך ההתקנה הראשון של וורדפרס. נלחץ על יצירת קובץ ההגדרות. וכתוב לנו כאן שברוכים הבאים לוורדפרס. לפני שמתחילים בתהליך ההתקנה, יש להזין הגדרות של מסד נתונים. כלומר, נתבקש להזין שם מסד נתונים, משתמש במסד נתונים, סיסמה של מסד נתונים ושרת מסד נתונים. עוד לא יצרנו מסד נתונים, ועכשיו זה הזמן לעשות את זה. אז בואו ונחזור ל-XAMPP. XAMPP במקרה שלי כבר פתוחה. במידה והיא לא פתוחה אצלכם, כנראה שהיא נמצאת בתור אייקון קטן בצד השמאלי של שורת המשימות בווינדוס. אם לא רואים, נלחץ על הצג סמלים מוסתרים, ונראה את הסימן הכתום הזה של XAMPP קונטרול. נלחץ עליו, ו-XAMPP תיפתח לנו. נראה שאפאצ'י ו-MySQL אכן בצבע ירוק, וב-MySQL נלחץ על admin. כאן הגענו לדף ה-PHP MyAdmin. בדף הזה אנחנו מנהלים את כל מסדי הנתונים שלנו. כרגע, כל שאנחנו רוצים לעשות זה ליצור מסד נתונים חדש. נלחץ על Databases, וב-Create Database ניצור מסד נתונים חדש על ידי כתיבה ב-Database Name של שם מסד הנתונים שלנו. נקרא למסד הנתונים שלנו בשם שאנחנו רוצים. בדרך כלל זה יהיה שם האתר. לדוגמה, WP Demo אצלי. נלחץ על Create או Enter. אפשר לסגור את הטאב הזה ולחזור להתקנה שלנו. אם סגרתם בטעות את הדף הזה, לא נורא. שוב, localhost WP Demo, הגענו שוב למסך ההתקנה, יצירת קובץ הגדרות, ועכשיו נלחץ על המשך. בבסיס הנתונים נרשום את שם מסד הנתונים שבחרנו לפני כמה שניות. אצלי זה WP Demo. שם המשתמש יהיה root, סיסמה ריקה, ובשאר ההגדרות אין צורך לגעת. נלחץ על כפתור שלח. כאשר הוא יגיד שהשלב הושלם, נלחץ על כפתור ההתקנה. ועכשיו אנחנו בעצם יכולים להתחיל ולהתקין את וורדפרס. כותרת האתר נבחר את הכותרת של האתר שלנו. זה לא באמת משנה. אני אקרא לאתר שלי, אתר וורדפרס, לדוגמה. שם המשתמש, שוב, זה לא באמת משנה. יש כאלה שממליצים לשם משתמש שונה מאדמין מסיבות הבטחה. הדעה האישית שלי שזה לא באמת חשוב.
סיסמה, שוב, מה שנרצה. רק שנייה, סיסמות שאצלי לא תואמות, אז אני אסדר את זה. כתובת מייל, את כתובת המייל שלכם. נלחץ על התקנת וורדפרס. התהליך יכול לקחת מספר דקות. כאשר הוא יגיד שההתקנה הושלמה, מזל טוב, התקנתם את וורדפרס. בוא ונתחבר למערכת של האתר החדש שלנו. נלחץ על להתחבר. נכתוב את שם המשתמש ואת הסיסמה שלנו. ונלחץ על כפתור להתחבר. וזהו, ברוכים הבאים ללוח הניהול של וורדפרס. נוכל להיכנס לאתר שלנו על ידי הקשה של הכתובת localhost wp demo. והנה אתר הוורדפרס החדש שלנו. תמיד נוכל להיכנס ללוח הניהול על ידי הקשה של הכתובת של האתר שלנו, כלומר שוב localhost/wp-demo/wp-admin. ככה נכנסים ללוח הניהול בוורדפרס. אם אתם כבר מחוברים, אין צורך לעשות את זה, אפשר לגשת לשורה כאן למעלה, לשם האתר וללחוץ על לוח בקרה. זה יוביל אותנו גם ללוח הבקרה של וורדפרס. אז זהו חברים, וורדפרס הותקנה במחשב. בחלק הבא של המדריך נלמד איך להתחיל ולבנות את האתר שלנו. שוב, שמי גל, מאתר wpsite.co.il. להתראות.